חושבת שבכלל כל השיח של העידן המודרני והעידן הדיגיטלי שבא לבזר בין המושגים ובא לשים קיימות וקהילה בנפרד, לא עושה חסד עם כל התפיסה עצמה. אני חושבת שקהילה היא המנוע של קיימות, ובגלל זה הגעתי לכאן לדבר, כי אני באמת חושבת שאי אפשר להפריד את השניים. אם אנחנו מסתכלים על המאפיינים של קהילה, כל הנושא הסוסטיינביליות, לשמר לאורך זמן, קהילה היא המבנה שמאפשר את השימור לאורך זמן. וכל נושא אחר שמלבישים, בעיקר בתוך מערכת של אקו-סיסטם, של הרמוניה, של תפקידים ואנשים שממלאים את הצרכים אחד של השני במעגליות, אז הקשר פה הוא קשר פנימי מאוד מאוד עמוק, שזה אומר ששום התעסקות בקיימות לא אפשרית בלי התעסקות במבנים ומודלים של קהילה.